די. מגדים שלום. אלו מרחבה, שלום, קוראים לי אחמד, ותראי, אני רוצה לרשום לבית ספר שלי 4 תלמידים, שלום. תראי, אני בקר בכפר בדיר אל-אסד, ילדים שלי רוצים, את איתי? כן, כן, אני שומעת. הילדים שלי אמרו לי הם רוצים לעבוד בית ספר ישראלי, רוצים, והלכתי לעירייה, איש הכל לי. עכשיו, איך עושים את זה? לאיזה כיתה? לאיזה כיתות? יש לי הרבה, יש לי זין, חסד, 4. כולם לחטיבת ביניים? לא, 3 חטיבה ביניים ו4, 1 חטיבה עליונה. אז קודם כל, לחטיבת ביניים אתה צריך דרך העירייה. הלכתי, הם אמרו בסדר. מי אמר בסדר? צריכים לתת לך הפניה. כן, נתנו לי. נתנו לך הפניה לבית ספר? כן, נתנו. לאיזה בית ספר? מה איזה בית ספר? לאיזה בית ספר נתנו לך הפניה? למגדים, פה. למגדים נתנו לך הפניה? כן, נתנו. ולאיזה עוד כיתה יש לך לחטיבה העליונה? יוד, יש לי ביוד. קוראים לו אסד. כן, אני רוצה. רגע, אבל יש לי בעיה קטנה, כי הם הרבה זמן, הם מתפללים הרבה. עכשיו, איך אפשר, הם במשך היום, מה הם יעשו? אין לי מושג, אדוני. ורגע, לגבי הגברות, תראי, החלום הגדול של הבן שלי הוא להיות חבלן. נו. אז יש הגברה של חבלה? עוד לא. אז מה נעשה? מה נעשה? אני לא יודעת. כי הוא בבית ספר לומד את זה. מה אני אעשה? מה? מה אני אעשה? הוא בבית ספר לומד הגברת חיבול. עכשיו בבית ספר אין פה, אז מה הוא יעשה? אז תלך לבית ספר שיש שם הגברה של חיבול. הוא רוצה גם ישראלי. אלי! הוא רוצה ישראלי גם. אלי! אתה מבינה? לא. למה אבל? אז כמה זה עולה הדבר? איזה דבר? להעביר אותם לבית ספר. אולי נבנה מסגד בבית ספר ליד. מה זה עוד? מסגד ליד הבית ספר? מסגד, כן, אנחנו נבנה מסגד ליד הבית ספר. יש לנו. בסדר? אוקיי. כן. אז אני אהיה איתכם בקשר. בסדר, אין בעיה. אוקיי, להתראות. להתראות.